Hey le coulant, bonjour nous un unboxing, apam asher unboxing le אני מניח מהדורת האספנים של פנטום ברייב למחשב. זאת קופסה שמכילה רק את הבונוסים שאני מניח הגיעו עם הגרסה של המשחק הזה למחשב. מצאתי את זה בחנות של ניסה יורופ, והכנסתי את זה לתוך ההזמנה שהייתה לי יחד עם דיסגאיה 6 לימיטד אדישן. הסרטון מגיע בקרוב, וחשבתי שאולי תרצו לראות איך הבונוסים נראים, עם מה זה מגיע, למרות שלא בדיוק שמעתי על המשחק הזה עד שניסה התחילו להחזיר את הפופולריות של המשחק הזה בכל מיני פולס בטוויטר. כנראה הם מוציאים משחק חדש בסדרה או משהו. אז בכל מקרה, זהו הארט הקדמי, מהצד Phantom Brave PC, מאחורה עוד ארט Phantom Brave PC, ולמטה, למעלה, אין יותר מדי מה להראות בקופסה. חוץ מהארט היפהפה, אין הרבה פרטים או כל מיני מילים שצריך להתייחס אליהן. אין להם גם סוג של הסבר על מה מגיע בקופסה, אז מיד נראה. אוקיי, אז אני כבר פתחתי את הקופסה הזאת, כבר ראיתי מה היא מכילה. זה מאוד מבאס מה שהם עשו פה, אין פה כלום, זה רק חתיכת קרטון שנועדה להוסיף נפח לקופסה, ומגיע עם כל מיני ארט פוסט קארדס או מה שזה לא יהיה. האיכות נחמדה מאוד, הם נראים יפה, אבל כאילו הם שמו פה לא מספיק מהדברים האלה בהתחשב במה שמקבלים במהדורה הזאת, שזה רק הפוסט קארדס האלה והארטבוק הזה. אני חושב שזה הפרונט, פנטום ברייב, פנטום נומיקון. אוקיי, משום מה עמדתי לקרוא פנטום ברייב עוד פעם. הספר די קטן, כאילו אין בו הרבה עמודים, אבל אני מניח שזה יחסית בסדר למהדורה מהגודל הזה, ולחשוב גם במחיר של הפריט הזה, שזה היה כמה, 10 פאונד אני חושב, או קצת פחות. זה היה יותר בונוס כזה מהצד שאחותי רצתה לקחת, אז הכנסנו את זה לעגלה. אני אפילו לא יודע על מה המשחק הזה אמור להיות, מאחר ואין לי אותו, והמשחק לא מגיע עם קוד גם, כאילו המהדורה הזאת לא מגיעה עם קוד למשחק, למחשב, בכלל לא מגיע עם קוד. אז אני מניח שאם אני רוצה לראות על מה המשחק הזה, על מה כל הדמויות הנחמדות האלה אמורות להיות, אז אני צריך פשוט לקנות את המשחק איכשהו, או אולי אף פעם לא יודע, שזה הדבר הכי סביר שהולך לקרות. כן, אז כל הקופסה המאוד נחמדה הזאת מכילה רק את זה, רק את הארטבוק היחסית מועט הזה, וכמה פוסט קארדס. כאילו חצי מהאובי של הארטבוק הזה מגיע רק מהקאבר, אבל שיהיה, כמו שאמרתי, המחיר היה די שווה את זה. המהדורה הזאת היא נחמדה לאספנים, וכן, זה כל מה שיש לי להראות לכם הפעם, עד האנבוקסינג.